תקרית עמק בינור הייתה הירי הדו-צדדי החמור ביותר בתולדות צה"ל. אך למרות זאת, האירוע הושתק במשך מעל 40 שנה. ביום החמישי של מלחמת שלום הגליל, ארבעה מטוסי פנטומים של חיל האוויר טעו בניווט והפציצו שיירה של גדודי שריון ונחל. בעקבות זאת נהרגו 25 לוחמים ועשרות נפצעו. הם היו כל כך נמוך, כמו איזה שני טילים שרצים אליך, ואז מישהו התחיל לצרוח לברוח, אבל זה נעשה בטריליונית השנייה, הייתי אומר. בגובה מאוד מאוד נמוך הם משחררים עשרות פצצות מצרר שחור. בתוך שבריר שנייה, כל העמק הופך להיות שחור. כל האזור פשוט התחיל לבעור, ואנשים נאנקים מכל עבר. המשפחות השכולות מעולם לא קיבלו תשובות באשר למה שקרה באותו היום. במשך שנים רבות, הם אפילו לא ידעו כי מי שהפציץ את השיירות היו מטוסים של חיל האוויר הישראלי. הגיעו שלושה חיילים ואמרו לי, בואי אני אסביר לך את מהלך הלחימה, בואי תראי מפה נכנסנו, משם יצאנו, פה נלחמנו, פה ראינו. אמרתי, רגע, אבל איך הוא נהרג? באו מטוסים וירדו על השיירה והוא היה ראשון בשיירה. אבל איזה מטוסים? מצפון, מדרום, מאיפה באו? לא צריך לדעת יותר מדי, לא צריך לשאול, בואי נראה לך את תהליך הלחימה. ועל המטוסים שלנו בכלל לא דיברו, בכלל לא הזכירו את זה. לאחר האסון נערך תחקיר על ידי חיל האוויר, אך ממצאיו מעולם לא נחשפו בפני המשפחות. חודש אחרי התקרית, אורי אורי מבצע תחקיר מטעם המטכ"ל. יש חקירה, יש ממצאים, יש מסקנות, אין פרסום של המסקנות. ולכן אני אגב יכול להבין את המשפחות שבסוף רוצות איזושהי סגירת מעגל, להבין מה באמת קרה שם, למרות שעברו 40 שנה מאותה תקרית. בעקבות הסרט ששידרנו בתוכנית זמן אמת בדצמבר האחרון, בשבוע שעבר נחשף בפני המשפחות תחקיר אסון עמק בינור, לראשונה לאחר 41 שנה. אותנו נפצעו עקב טעות בהתמצאות של מוביל המבנה, שטעה וחשב שהוא תוקף מטרה נמצאת, כשבעה קילומטרים מזרחית מן המקום בו תקף למעשה. על טעות זו השפיעה הלחץ בו היה המוביל נתון, או כמות הדלק המועטה, ולאור העובדה שבשתי גיחות קודמות חזר עם חימוש. לאחר חשיפת התחקיר, חיל האוויר אפשר למשפחות לשאול את השאלות שנותרו עבורם ללא מענה במשך עשרות שנים. אני פותח את ההזדמנות לכם לשאול ולהתייחס, אם היו דברים שלא ברורים, ואני אעשה כמיטה בכלתי לענות. אנחנו לא ידענו שזה מיירי כוחותינו. לקח לנו הרבה שנים. וזה היה בצורה מאוד טראומטית לי, שאם זה לא היה קצת בתקשורת, זה לא היה קורה. כן, הבת שלי, עברו 41 שנה. אם אנחנו חושבים, כי למה חושבים עוברים בחד שנה? למה? באמת, אני הייתי ילד בת שבע, שזה קרה. אנחנו פה כדי לתקן את השגיאות שלנו בהצגת התחקיר כצהל או את הכשלים שלנו. אומנם מאוחר, באנו לפה כדי לתקן את חטאינו. לבסוף סיכם את האירוע מפקד חיל האוויר והודה כי מדובר בטעות היסטורית. למשפחות צריך להגיד את האמת ולספר בדיוק מה קרה. גם אם זה מאוחר, וזאת חובה של מפקדים. אני לא יודע אם יש כאן נציגים של כאן 11, צריך לומר גם להם תודה. משום שהיה רגע אחד שכאב לי מאוד כמפקד חיל האוויר. זה הרגע שבו לוחם שעשה טעות, מדבר עם המשפחה שכולה, ומגיעים ככה למקום שאני צריך לעמוד ביניהם. אני כאחד שחווה על בשרו את כל האירוע, נפצעתי בצורה אנושה ביותר, שסוחב את האירוע הזה משך כל השנים, קרוב ל-41 שנה, איכשהו סוגר מעגל בצורה מדהימה מזה שאני יודע בדיוק מה קרה שם, ואשרי כולם, אשרינו שזכינו. תודה רבה.